אז צריך להיות שמח, כי המצב מצוין. עכשיו נעבור לכתבה על תערוכה של ניר הראל, שנמצאת במקלט הגלריה, אבל יש עליה דרך. בואו נראה. שוב אנחנו נפגשים, פעם בכמה שנים אתה קורא לי להסתודד סביב איזה משהו שבניתי. אז הפסל הזה, ספציפי, הוא גם כן פסל שהתבשל קצת זמן. בעיקרון, כמו שראית בכותרת שלו, השם שלו זה נועמי בחירה. זאת קצת משחק מילים בין נאום בחירות לנועמי בחירה. זה גם ממשיך לכיוון התערוכה, שבמקום חדר בחירה, בריחה זה חדר בחירה. קצת משחקי מילים. אז הפסל הזה, יש בו חמישה בעלי כנף צבועים שחור, שעומדים על סוג של עמוד, פלוס, טוטם, תקראו לזה מה שאתם רוצים. וכל ציפור פה, כל עוף, נואם את נאומו, אומר את דברו עם המון ביטחון בכיכר. אם אנחנו חוזרים לכיכר, אז הרבה מהפכות והרבה נאומים מאוד מאוד גדולים קרו בכיכרות. כי כיכר זה סוג של מקום שהוא צומת דרכים שאליו מתנקזים דברים. גם החלטה היא סוג של מקום שאליו מתנקזים כל מיני מחשבות וירורים. הפסל הזה הוא קצת מזכיר ברמת הדימוי גוף אדם. תחשבו שכל כל הגזע זה גוף של אדם. הכיפה למעלה זה הראש. ובתוך הראש בעצם מסתובבים הציפורים ומצייצות וחושבות ומתלבטות להחליט, לא להחליט. מתי אנחנו נזכרים שיש לנו ציפורים שאנחנו חוטפים איזה נבוט בראש ואז הן מתחילות לצייץ מלמעלה. אז הפסל הזה מנסה להיכנס לתוך הראש של בן אדם בזמן שהוא חושב, כאשר הוא מקבל החלטה. מפה, מהפסל הזה, אפשר בעצם לגלוש ולהבין יותר טוב את התערוכה. התערוכה אותי באופן עקרוני בנויה משבעה אובייקטים מרכזיים שבנויים משורשי שקדיות שעקרו בינינו לבין גבת. כל שורש תחום במאסקן טייפ מאוד מאוד עדין, לפעמים אפשר לראות אותו אפילו, אבל צריך להשתדל לא להיכנס אליו. ובתוך החלל הזה יש איזושהי התרחשות. יש דינמיקה שקורית עם האור, עם השורש, עם החומר של השורש. היחס של השורש לשורשים אחרים, ואת כל הקונסטלציה הזאת מקיפים רישומים בשחור לבן. ניחוח אבסטרקטי של רישומי טבע, בעיקרון התמקדתי בכותנה, אפשר להסתכל על הכותנה מרחוק, מקרוב, מהלבלוב שלה, מהקטיף שלה, תהליך שלם. התוצר הסופי הוא... בעיה שעשיתי אותו קצת נפרדתי ממנו באיזשהו מקום. הוא קצת די פחות מעניין אותי. אבל התהליך עצמו היה חוויה אחת גדולה. ואני חושב שבמיקרו, ברבע שעה, 20 דקות שבאדם מסתובב בו, הוא קצת חווה את מה שאני חוויתי לאורך שנה שלמה של עבודה פה. זאת אומרת, זה... הרבה לרוץ בשדות, להריץ את המחשבות, לא, הכל אבסטרקטי, הכל תלוי באוויר, לאט לאט לחבר את הדברים, לנסות לראות. הפסלי קרמיקה פה, במשך שנה שלמה פיסלתי אותם. לא, שפיסלתי פסל, לא ידעתי שהוא יהיה מונח, איכשהו מונח עכשיו, עם החומרים שנלווים אליו. זה הכל תהליך שלאט לאט, דברים לאט לאט מסתדרים. וזה הקסם, זה הכיף. זה הכיף של ליצור. המסר שאני רוצה להעביר הוא שבעידן של היום, שבו אנחנו משלמים הרבה כסף להיכנס לחדרים בשביל למצוא פתרונות מתמטיים ברורים ואמת אחת שתעזור לנו לברוח, ומזה אנחנו גם מבזבזים את הכסף שלנו,
אני הייתי רוצה להזכיר לאנשים שלא תמיד צריכים לברוח. לפעמים להתמודד דווקא עם סימני שאלה, דווקא עם פתרונות שאין להם תשובה אחת ברורה, לא הכל מתמטיקה. זאת אומרת, להתעסק בעולם הרוח ולא להיבהל, זה משהו, זה תוסף שאנשים לאט לאט מאבדים אותו. מאבדים אותו בעניין הטכנולוגי, במדיה, בוויזואליות, הכל עם כפיות לתוך הפה, כל אינפורמציה שאתה רק רוצה. ומאוד קל לשאול שאלה וישלחת לגוגל ולמצוא את הפתרון. אנחנו מאבדים את החוויה. ואני חושב שהחוויה הזאת של חדר הבחירה, אנחנו בוחרים להתחבר לכל מה שאתה אמרת. לתחושות, לרגשות, למצבי רוח, לזיכרונות שלנו מהעבר, שזה גם נוסטלגיה. יש המון דברים חוץ מהחשיבה הקוגניטיבית שלנו שמביאה אותנו עם פתרון אחד. וכל הדבר הזה, אני הייתי רוצה שקהל שנכנס אליי, פתאום ירגיש שיש חוץ מהראש, הראש מחובר לעוד איזשהם כמה פריטים, וגם הם צועקים ומשדרים לנו דברים, אנחנו צריכים להקשיב להם. אולי קוראים לזה אינטואיציה, אבל לא יודע. הדמיון, הפנטזיה, היכולת שלנו לחפש בתוכנו את כל המגדלים האלה, ואת כל ה... הרי איפה יכולים אובייקטים כאלה כבדים לעוף באוויר למשל? איפה כותנה יכולה להיות נוזל, או אוויר, או בטון? בדמיון שלנו, בפנטזיה, שם אין לנו יותר מדי גבולות. והייתי רוצה שאנשים יתחברו לזה. הם נכנסים למקלט פה, הם נכנסים לעולם הפנימי שלהם. לפני 15 שנים הוקם גדש העמק. רועי ברקן היה מרכז הגדש מאז, 15 שנים. ובימים אלו הוא סיים את תפקידו. שי חמדי, שהוא גם חבר שריד, שצמח והתכווץ קצת מתוך גדש העמק, מחליף אותו. ופגשתי את רועי, ככה על יד הפסים, הכל גשום ורטוב מסביב, לשמוע קצת על סיכום התפקיד שלו בגדש העמק. ב-95 התחלנו לחשוב על גדש משותף, ישבנו ביפעת, ורק אחרי 10 שנים בעצם זה הבשיל. גם הצוותים הבשילו בעיקר, ובסוף יפעת לא הצטרפו, אבל יפעת יזמו את המהלך ב-95 כבר. כאילו הרעיון הבסיסי, ההתייעלות, היא הייתה מובנת כבר, כאילו היא צפה בצורה מאוד מאוד טריוויאלית. שזה צריך לקרות. כן, זה אני חושב שאין ספק כבר שזה הצליח. קודם, ההתייעלות הייתה די בהתחלה, עם כל הכלים וכל הדברים. ובעצם זה אפשר לעשות דברים נוספים. אני חושב שיכול להיות שאז החקלאות הייתה יותר רווחית, אבל בעצם זה שעשינו גדש משותף, אז יכולנו בעצם להמשיך ולתפקד בצורה טובה במשך השנים. וזה בהחלט גם לייצר את הצוות, לייצב צוות. אני זוכר שבשרית כבר לא היה צוות כשהקמנו את הגדש. והיום עובדים יותר מ-50% חברי קיבוצים, שזה בהחלט, אני חושב שזה מבחינתנו, מבחינתי זה הישג. בהתחלה היה קצת, אתה יודע, קצת חשדנות וקצת אי אמון ובין הקיבוצים, אבל זה מהר מאוד... מהר מאוד זה נגמר, והבינו שיש משימה משותפת. ובסופו של דבר זה מאפשר לעשות דברים יותר גדולים. לא תמיד הדברים מצליחים, אבל ללכת ולטעת 1,000 דונם זיתים, זה ללכת ולעשות מהלך. שקיבוץ לבד, אז הוא איתה, 200-300, שזה לא יחידה כלכלית. כמו שהפרדס של שריד למשל, הוא לא יחידה כלכלית, הוא קטן מדי. אתה חייב, בשביל פרדס, אתה חייב איזשהו גודל מסוים של יחידה כלכלית. ולעשות עוד דברים נוספים, שלבד, לא, קיבוץ לא היה מרים אותם, כמו המכון של הגרעינים, וההר והעמק של השם הזית. לבד קיבוץ לא היה עושה את זה. אז ההתאגדות מאפשרת את הדברים האלה, וגם להתקדם, לעשות את הדברים בצורה כל הזמן יותר מקצועית, יותר מקצועית. אני חושב שאם אני מסתכל לפרספקטיבה,
לאורך השנים אתה רואה את ההתייעלות של ההתמקצעות והתייעלות. הם גם עובדים בסופו של דבר אולי פחות קשה, אבל משיגים תוצאות יותר טובות, גם חקלאיות וגם מקצועיות. וגם כלכליות כמובן. כן, אנחנו חיפשנו דרך להנציח את, את אופר, שעזב אותנו לפני כבר כמעט שנתיים. והדרך שהכי מצא חן בינינו זה להכשיר איזה פינה שהיא תהיה בעצם לזכרו. וחבר מיפעת, חבר שעבד גם אצלנו בגדש, יובל, הוא הציע את הרעיון של השלט הזה. שהוא בעצם... אפשר ממש לזהות את אופר שם. כן, יש גם, גם סוג של קריקטורה וגם חלק מההספד שעדי כתב. אני חושב שזה מאוד משקף את, את המהות של, של אופר והחיסרון שלו. אני מתכוון להמשיך לחפש... עבודה בתחומים שבעצם שהתמחיתי בהם, בתחומים של ניהול, של חקלאות, דברים שקשורים לתחום, שם אני חושב שיש לי יתרון יחסי. ובסופו של דבר, מי שמחפש מוצא. ואחרי 15 שנה החלטנו שזה הגיע הזמן לשינוי, לעשות גם בגדה שינוי, להצמיח אנשים מלמטה. וגם בשבילי לשנות קצת, לעשות, לצאת לדרכים חדשות ומעניינות, וכל שינוי זה בסופו של דבר לטובה. יום שישי בבוקר, קצת קשה לצאת מהבית, אבל במועדון לחבר מתקיים דיון סביב שולחנות עגולים על נושא המבנה הארגוני של שריד, וניר יסביר ונראה קצת מהאירוע הזה. שולחנות עגולים עם הסנדוויצ'ים של אמג'אד זה תמיד טוב ליום שישי כזה גשום וקר ולפני הברנץ' זה משמח, אבל לעצם העניין אנחנו עושים דיון ראשוני של המבנה הארגוני המוצע החדש שעבד עליו צוות במשך שנתיים. המבנה הארגוני שאנחנו נציג היום הוא חלק מתפיסת העולם הניהולית בשריד שמביאה חשיבה שמתאימה לשריד של היום, תוך שמירה על המסגרות והבשורות הניהוליות שקיימות, ומנסה לתת פתרונות יותר יעילים, יותר איכותיים, בתהליכי הניהול ותהליכי קבלת ההחלטות. ואנחנו רוצים שיהיה כאן דיון ציבורי שבעקבותיו נביא את הדיון לאספה ונקבל החלטות על המבנה שאנחנו רוצים שיתאים לנו היום. ארגונים גדולים כל הזמן עוסקים במבנה הארגוני שלהם. כל הזמן. זה כל החיים. עד שגמרת להגדיר מבנה אחד, הוא כבר לא רלוונטי, ואתה מתחיל להגדיר את המבנה החדש ולדון בזה. אותו דבר קיבוץ שריד. הרבה שנים אנחנו דנים על מבנה ארגוני, ובינתיים החיים משנים אותנו גם בלי שנשנה את המבנה הארגוני. כלומר, החיים משתנים בקצב הרבה יותר מהר ממה שאנחנו צריכים לקבל החלטה על גרף כזה או גרף אחר. בעצם אנחנו במידה רבה רודפים אחרי השינויים בחיים ובאורחות החיים עם המבנה הארגוני שלנו. אנחנו מנהלים פה, או נמצאים פה בארגון קטן מאוד. עסק קטן מאוד יש לנו פה. ואנחנו עושים אותו הרבה פעמים מסובך מדי, ומורכב מדי. ועסק הזה קטן צריך להיות פונקציונלי, צריך להיות מהיר בקבלת ההחלטות שלו, במיוחד בעולם שמשתנה היום, והרבה פעמים אנחנו נשארים מאחורה. בטוח שמה שאנחנו רואים פה, ומה שכתוב פה, לא יהיה בסוף ההחלטה, כי יש את הנושא של חוכמת ההמון, ואנחנו בהחלט כדאי שנשמע הערות, ואחרי זה שני האנשים שעוסקים בזה, מאור וניר, יצטרכו להביא את זה לקיבוץ. תודה.